נציב יום, שוהם בן יוסף וכוכבה ואדר בת אברהם ורחל יזכו לתשובה שלמה אמיתית, זרע חי וקיים, כפזניקים, צדיקים וצדיקות, שלום בית אמיתי, יעלו במעלות התורה, ביראת שמיים, פרנסה בשפע רב, לעבודתו יתברך, אמן ואמן. ויקרא אליו המלאך אדוני מן השמיים ויאמר אברהם, אברהם. בין אברהם לאברהם יש פסיק. אברהם, אברהם. בזוהר הקדוש כתוב הפסיק שהפסיק בין אברהם לאברהם. למה הפסיק? לומר שאין אברהם קדמי, אברהם בתראי. קדמי לא שלים, בתראי שלים. זאת אומרת, בא להפסיק בין אברהם הראשון לאברהם השני בקריאה, לומר שאברהם הראשון זה לא אברהם האחרון. זאת אומרת, לפני הניסיון ואחרי הניסיון. קדמי, אברהם הראשון שנקרא לא שלים, לא שלם, ובתראי האחרון, אברהם שלים, שלם. זאת אומרת, אחרי הניסיון היה אברהם שלם. קודם לא שלם. איך נסביר את זה? מה היה חסר לאברהם קודם הניסיון? ובמה השלים אחרי הניסיון? אז אפשר להסביר את זה בשלושה אופנים. אופן הראשון. אומר הכתוב כך נא, רש"י אומר אין נא אלא בקשה. כך נא, בקשה. עמוד לי בניסיון הזה, כדי שלא יאמרו הראשונות, היה אפשר לעמוד בהם, גם על פי השכל והחקירה. אבל ניסיון האחרון, אי אפשר לעמוד בו בדרך החקירה, אלא רק על פי דרך האמונה. כי על פי שכל זה נדחה הרעיון, להעלות את הבן לעולה. מה זה? שום חקירה, שום שכל לא יכול להצדיק דבר כזה. אז כל הניסיון הוא היה בנוגע לאמונה. כל הניסיונות הקודמים אפשר בדרך של חקירה, על פי שכל, להסיק שראוי לעמוד בניסיונות כאלה. אבל הניסיון הזה, זה מחוץ לשכל, מחוץ לחקירה, זה שייך לגדר אמונה. אז השם מבקש, כך נא, בבקשה אני מבקש ממך שתעמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו כל הראשונות אין בהם ממש. כל הניסיונות שעמדת קודם, זה בגלל שאתה על פי שכל הבנת שראוי לעמוד בניסיון כזה, וזה בסדר. אבל נראה אותך עומד בניסיון כזה, שהוא נגד השכל. אז זה יעיד על הכל, שאת הכל אתה עשית מאמונה, ולא בגלל החקירות והכל. כי אם בן אדם עושה דבר על פי שכל, טוב, זה לא כל כך ניסיון, כי השכל מחייב. אבל אם זה דבר ששייך באמונה נגד השכל, אז אם בזה אתה עומד, זה מוכיח שכל השאר שאתה עמדת, גם היה בהם אמונה שלמה. ולאו דווקא בגלל שכל. עכשיו נבין מה שאמר הכתוב, שבו לכם פה עם החמור. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, עם הדומים לחמור. לפי שהם לא ראו ענן קשור אל ההר. אז ראיתי שהצרור המור מביא, למה היה צריך להיות ענן קשור אל ההר? כי הוא אמר לו, לך אל המקום, אשר הרקע. איזה מקום? הוא הולך כבר 3 ימים. איך הוא ידע מתי לעצור? איפה המקום? אין GPS שהוא שם מההתחלה. כשהוא ראה את הענן קשור להר, אז הוא הבין שזה ענן השכינה, שהיא מסמנת לו, זה המקום. ואז הוא שאל אותם אם הם רואים מה שהוא רואה. הם לא ראו, לא הבינו את מה שהיה פה. אז לכן הם
משולים לחמור, כמו שחמור לא מבין גם הם. ולכאורה קשה, למה לא לקח אותם שיראו את המסירות נפש של עקדת יצחק? ויהיה להם לתועלת ללמוד מזה מסירות נפש. הרי הוא הדריך וחינך למען אשר יצווה את ביתו אחריו, אז למה זה אתה לא מלמד מסירות נפש? ועוד למה קרא להם חמורים? אם הם לא רואים את הענן, שזה היה מחזה נבואה, מפני שלא הגיעו למעלת הנבואה, אז הם דומים לחמורים. אמנם ייתכן, כיוון שעל פי דרך החקירה, לא היה מובן מסירות הנפש של אברהם ושל יצחק, מצא כאן יצר הרע לבטל אותו מעבודה זו בטענות שכליות, ואמר לו, אתה שופך דמים, אתה פשוט שופך דמים. במילים של היום אתה רוצח, אתה הולך לרצוח את הבן שלך. אתמול אמר לך כי ביצחק יקרא לך זרע, ואתה אמרת ואנוכי הולך ערירי בלי יורש רוחני שימשיך את דרכי, ועכשיו אתה הולך לרצוח אותו. מה אתה עושה? וכדי שלא ייפול אברהם אבינו מתמימותו, אז הראה לו הקדוש ברוך הוא ענן קשור אל ההר, כעין גילוי שכינה. ומה בא לרמוז לו בזה? מה בא לרמוז לו? אמנם ייתכן על פי מה שכתב הרמב"ן, זיכרונו לחיי העולם הבא, על הפסוק, וירא אליו אדוני. באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז שם אומר הרמב"ן, לא היה כאן לא ציווי ולא אזהרה. מה שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא זה היה הארת פנים. יאר השם פניו אליך ויחונקה. זה היה וירא הארת פנים. לא היה ציווי ולא היה אזהרה. למה? שיבין מזה שהשם יתברך מסכים ושמח על קיום המצווה שהוא קיים מצוות המילה, כי הוא בא אליו ביום השלישי בהיותו כואב, וזה כשהוא בא לבקר אותו זה מראה חשיבות על קיום המצווה שהוא קיים, והקדוש ברוך הוא אשרי שכינתו וכו'. אז גם כן נבין כאן, לא היה כאן ציווי ולא היה כאן אזהרה, אלא הסכמה בלבד. זאת אומרת, השם לא ציווה, אמר כך נא בבקשה. עמוד לי בזה, שלא יאמרו שבראשונות לא היה ממש. לא היה פה אזהרה. אז למה בא מראה השכינה על ההר בצורת ענן? כדי לתת לו הסכמה. כדי לתת לו הסכמה. על מה הסכמה? על מה הסכמה? הרי הוא ביקש ממנו, איזה הסכמה? מרוב הבלבלה של היצר הרע, שאומר לו אתה שופך דמים, אתה הולך לעשות ככה, מה אתה נורמלי? הציווי הוא בדיוק הפוך, הוא מתכוון שאתה לא תעקוד, ואתה הולך לעקוד, מה אתה לא מבין העניין, וכולי. אז הקדוש ברוך הוא רמז לו, תמשיך, הנה אני פה מחכה לך כאן, מעל ההר, לא להתייחס למחרית, לזליג. וכיוון שמצווה זו, מצוות העקדה היא נגד דרכי החקירה והשכל לשחוט אדם, וכל שכן לשחוט את הבן, וכל שכן לשחוט תלמיד חכם מצוין, וכל שכן לשחוט יחיד שמסוגל ולא יישאר אחריו מי שיכיר את האמת, אז זה תמימות נפלאה ללכת לקיים את הרצון האלוקי. ועל זה אומר המדרש את הפסוק על אברהם אבינו, ואני בתומי אלך, בתמימות לב, בלי חקירות, בלי פלפולים, בלי שכל, איך יתוכן וזה ואיך יתקיים, כי ביצחק קרח זרע, בלי בלבולים, בתמימות שלמה.
לכן הוא זכה לענן קשור על ההר, שבזה הוא ראה חיזוק לכוח התמימות שלו. ולכן שואל אותם אברהם, את הנערים, ישמעאל ואליעזר, אתם רואים את הענן שקשור על ההר? אמרו לו לאו. מה הוא דן מזה? שאינם ראויים להיות אצל מעשה העקדה, כי הם לא יקבלו מזה תועלת, ועוד יגיע להם מזה חיסרון, כי לא יבינו את זה ברוח חקירתם. הם לא תמימים כאלה כמוהו, הם לא מאמינים כמוהו, הם יבדקו על פי שכל מה הוא עושה, מה הוא עושה, הלו, מה אתה עושה? הם לא יעמדו בזה. והם לא הבינו את ההסכמה של הקדוש ברוך הוא שנגלה על ההר, בשביל לתת הסכמה למהלך שהולך לבצע אברהם אבינו. והם לא זכו. ונמצא שיותר טוב להם שלא ידעו מזה בכלל מה הולך לעשות, ולכן אמר להם, שבו לכם פה עם החמור. אתם עדיין דומים לחמור. למה? תקשיבו טוב, טוב, תזכרו את המשפט הזה. כי דרך החקירה לגבי דרך האמונה, זה כמו חמור לגבי בן אדם. כל הפרופסורים והדוקטורים אלה חמורים ביחס למי שמאמין בשם ב100%. כי דרך החקירה לגבי האמונה, ההפרש בין חקירה לבין אמונה, זה כמו ההפרש בין חמור לבן אדם. כי בחקירה הוא לא יכול להגיע למה שהאמונה דורשת מהאדם. לכן שבו פה עם החמור, עם הדומים לחמור. ואין אתם ראויים לראות מעשה העקדה, שהיסוד של העקדה הוא בדרך של אמונה ותמימות. עכשיו נבין מה שאמר הזוהר הקדוש. אברהם קדמי לא שלי. אברהם הראשון שבפסוק, אברהם הראשון לפני הפסיק, לא שלים, לא שלם. זאת אומרת, אברהם אבינו עליו השלום, עם 9 ניסיונות שכבר עבר, עדיין לא שלם. למה? כי ב9 ניסיונות האלה עדיין רוח החקירה, כשבודקים כל עניין ועניין, מחייב כן. אבל אין כאן ברור על כוח האמונה והתמימות שלו. זה לא נבדק. כי אם את הכל אפשר להסביר על פי שכל, אז זה עדיין לא מראה את כוח האמונה. אבל אברהם בתראי שלי, אחרי הפסיק, מופיע עוד פעם אברהם השני, זה כבר היה שלם. למה? כי מהניסיון האחרון של העקדה התבררה אמונתו התמימה בשם יתברך, ואז הוא נהיה שלם. מכאן ברור על כוח התמימות, השלמות הנפלאה, ואין כאן שום בית מיחוש משם מה יאמרו. איזה שם מה יאמרו? אם לא תעמוד לי בניסיון זה, שם מה יאמרו שכל הראשונות, 9 שעברת, אין בהם ממש. מה זה כל אחד שמבין על פי שכל שראוי לעמוד בניסיון, אז הוא עומד. מה המעלה של אברהם מיוחדת? אבל עכשיו אחרי שאתה עמדת בדבר ששום אדם על פי שכל וחקירה לא יכול לאשר את מה שאתה עושה, רק מישהו מאמין בשלמות בקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה שלם. מזה ראיה שגם כל הניסיונות הקודמים אתה עמדת בהם מצד האמונה והתמימות, לא בגלל החקירה וזה. יש שמונים את כבשן האש כאחד הניסיונות, ויש שלא מונים. אלה שלא מונים את האור כסדים שהכניסו אותו לכבשן, הם אומרים למה שם זה לא ניסיון? הם אומרים כי על פי שכל הוא חייב למסור את נפשו. מה פירוש? מה, יעבוד עבודה זרה? הרי אפילו ב7 מצוות בני נוח חייבים לא לעבוד עבודה זרה. אז חייב אדם, כתוב יהרג ואל יעבור, זה מצווה לכל אדם בעולם. מה המעלה
של אברהם אבינו שהוא קפץ לכבשן האש, ראינו הרבה יהודים בזמן האינקוויזיציה בכל מיני גזרות קפצו לאש, לא הסכימו לעבוד עבודה זרה, חנה ושבעת בניה ועוד ועוד מפורסמים. אז זאת אומרת, אם זה על פי שכל שאתה קופץ, זה בכלל לא ניסיון, זה חובה. אסור לעבוד עבודה זרה, ונמרוד רצה לחייב אותו לעבוד עבודה זרה, והוא לא הסכים, לכן זרק אותו לכבשן האש, והוא הסכים להיכנס לכבשן האש. אז מה יש בזה כאילו? אז להגיד שזה ניסיון? כל יהודי מחויב, יהרג ולא יעבור, אסור לעבור על עבודה זרה. אז לכן לא מונים את זה. אז מה רואים מפה? שכל דבר שנחשב כמו חקירה, וכמו עם שכל ועם זה, זה עדיין לא מראה את המעלה האמיתית. האם אתה עבד השם ממש ונשמע לקדוש ברוך הוא, או שאתה עבד של ביבי ג'אן. תלוי. טוב, אז זה דבר אחד. אופן הראשון עשינו. אופן שני, מה זה קדמי לא שלי, בתראי שלי? הסבא צדיק לברכה אומר בפרשה הזאת, תקשיבו, באמת מה שהלך אברהם אבינו לשחוט את בנו, זה לא כל כך רבותה לפי ערכו. כאילו זה אין בזה איזה יתרון במעלה מיוחדת, לפי מעלתו של אברהם אבינו, כמו שאומרים בימינו, קטן עליו. יען, כיוון ששמע שרצון השם לשחטו, אז אם השם רוצה לשחוט את יצחק, הרי מה מדובר? שהשם מבקש שישחטו את יצחק. אם כן בהכרח שנגזר עליו מיתה, כי אין מצווה בלא גזרה. אז אם כן, מה יועיל אם לא ישחט אותו? הוא ביקש ממנו, קח נא, בבקשה. ונגיד הוא היה אומר, לא רוצה לקחת, אני סתם מגזים כן בלשון, לא רוצה לקחת. אבל אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותך לשחוט את הבן, מה, הוא יגיד לשחוט חינם בן אדם סתם? בטח יש פה איזה חשבון שמגיע לו לשחט. אז אם זה הסיפור, שהשם לא יעשה עוול, והוא אומר לשחוט את יצחק, אז אם אני אמנע ולא ילך לשחוט אותו, אז הרבה שלוחים למקום. הוא צריך אותך בשביל תשחט אותו. הוא יכול להפיל אותו מההר, הוא יכול לשלוח בו חיה שתדרוס אותו, הוא יכול לעשות 1,000 מיליונים של וריאציות בשביל להוציא לפועל את הגזר דין. אז מה יועיל שאני אמנע? אם כן מוטב יותר שיתקיים רצון השם על ידי, ואני אשחט את יצחק, ואני ארוויח בזה שאני מקיים לפחות את רצון השם. לא לעשות את רצון השם זה לא בא בחשבון אצל אברהם אבינו. אבל נגיד שהשכל היה אומר זה לא תוכן וזה לא זה וזה לא זה, אבל אם שמעת ציווי שצריך לעקוד אותו, משמע שזה לא בחינם. אז אם אתה לא תעשה, זה יעשה. אבל מה אתה תפסיד? לקיים את רצון השם. ואז אתה תהיה אחד שלא שומע בכל זה. מה אתה שונה מאחרים שלא שומעים מתי שלא בא להם? אז זה ודאי לפי ערכו של אברהם. זה בכלל לא יכול לעלות על הדעת דבר כזה שהוא יסרב. בפרט שאם השם מבקש על חינם, מה על חינם? לא יכול להיות על חינם. ודאי שיש פה איזה חשבון. חשבון מוצדק. אז אני הולך לעשות מה שצריך לעשות. אבל אם הוא ימות מסיבה אחרת ואני לא אבצע את העקדה, אני אשאר קרח מכאן ומכאן. נמצא שלא מצא אברהם אבינו עליו השלום ברור בעצמו. תקשיבו טוב. האם הוא הולך לעשות זאת? את ניסיון העקדה מצד הבחירה? האם הוא בוחר לעשות זאת בבחירה שלו? כי אולי הוא עושה את זה מחמת שאין לו ברירה. זאת אומרת, כמו אנוס, כמו מוכרח.
האם הוא בוחר לבצע את העקדה, או האם הוא עושה מחמת שאין לו ברירה. לא היה לו מבורר. מאיזה צד הוא הולך עכשיו לעשות את זה? לכן כשאמר לו המלאך, אל תשלח ידך אל הנער. מה מתברר מזה? שאין פה הכרח של גזירה. הנה, התבטל. זה לא גזירה. בעצם לא הולכים לשחוט את יצחק. אז זאת אומרת, יצחק בעצם לא חייב בדין שישחטו אותו. כי הנה אומרים לו, אל תשלח ידך אל הנער. אז זאת אומרת, הוא לא חייב מיתה. זה לא על איזה גזירה שמגיע לו, ואני רק צריך להיות השליח לבצע. אלא הפירוש שאין פה גזירה. כי בוודאי אם הוא לא ישחט אותו, אז הוא יישאר בחיים. כי אמרו לו, אל תשלח ידך אל הנער. מה המסקנה? הוא נשאר בחיים. אם כן, אם עכשיו יקיים את הציווי הראשון שנאמר לו, ועלהו לעולה, הכוונה לשחוט אותו, עכשיו יימצא ברור גמור בעצמו שהוא עושה את זה רק מחמת הציווי של הקדוש ברוך הוא. השם אמר לו, קח נא את בנך ועלהו לעולה. אז עכשיו נשאר הציווי הראשון. עכשיו אמרו לו, אל תשלח ידך. אבל מה היה קודם? ועלהו לעולה. עכשיו יש פה שני דברים שהם סותרים לכאורה. קודם, ועלהו לעולה. עכשיו אל תשלח ידך לנער. מה הולך פה? אז מה נכון? הראשון? השני? בלבלה, לא? מה קורה? שראה הקדוש ברוך הוא שאברהם אבינו עליו השלום דוחק את עצמו דווקא לשחוט אותו כדי לקיים את הציווי הראשון בבירור גמור, אז אמר לו, אל תעש לו מאומה, אל תעשה בו מום, אל תעש בו מאומה. עוד הוסיף, לחזק אותו, שאני מתכוון, לא! מה שאמרתי לך בהתחלה זה בשביל לראות אם אתה מסוגל לעשות דבר כזה. אבל לא הייתה כוונתי מראש שתעשה דבר כזה. אבל הוא אומר, רגע, הוא אמר לי קודם בהתחלה, אני לא מבטל את הציווי הראשון. בוא, מישהו פה רוצה להפסיד אותי את המצווה. אז הוא בא לשחוט ממש. עכשיו זה כבר בבחירה. זה לא הכרח. למה? אמרו לו, אל תשלח. אז אני כבר לא מוכרח להרוג אותו, נכון? אבל הוא רוצה לקיים את הציווי הראשון. אם יש ציווי ראשון ובא השני, אני עומד בראשון. אז השם ראה שהוא הולך לעקוד אותו. אז הוא אמר לו, לא, אל תעש לו מאומה, הוסיף לו עוד. למה? כי כבר בררת את מעשיך בזה שבחרת את הציווי הראשון. אחרי שנודע לך שכבר אין עליו גזירת מוות והוא לא חייב, ואתה רוצה להמשיך, הוכחת לי שאתה הולך לפי הציווי הראשון. אם כן, התברר שאתה היית מוכן לשחוט אותו בבחירה גמורה, בלי שום הכרח, בלי שום אונס, בלי שום ציווי. אם כן, מעכשיו, אל תעש לו מאומה. כי אין המכוון, אני לא כיוונתי מההתחלה, שיהיה מעשה שחיטה, אלא לברר מה יש לך בלב. האם אתה רוצה לקיים את רצון הבורא, או אתה רוצה לקיים את רצונך? כי הרצון של כל אבא זה שהבן יחיה. או אתה מעדיף את רצון הבורא שאמר לך עלהו לעולם. מה עדיף לך? הוא אומר, עדיף לי רצון הבורא. ולכן הוא רצה לשחוט. אז הוא אומר, לא, אל תעש לו מאומה. אז הוא עמד בניסיון, בשלמות, ולכן עכשיו הוא שלם. אברהם לפני הניסיון עדיין לא היה שלם, לא ברור אם הוא עושה את הכל מרצון השם, או בגלל שהוא מבין שככה רצוי לעשות. האם אתה עושה מצד רצון השם בתמימות ואני בתומי אלך, או שאתה עושה את זה עם חשבונות וכל מיני דברים, ובסוף אתה מגיע למסקנה שראוי וכדאי וכו'. לא. הוא מראה שהוא עושה את זה בגלל רצון, ומעדיף את רצון השם על רצונותיו. אומרים לו, אבל הוא יכול לחיות. לא. השם אמר לי, לעלות לעולה, אני רוצה לקיים את רצון השם. רצון השם יותר חשוב. שמעתם? עכשיו הוא שלם.
זה מה שאומר. אברהם קדמי לא שלי. אברהם הראשון שעמדנו בפסוק לא שלם עדיין. למה? במעשה העקדה עצמה, לא לפני העקדה. במעשה העקדה עצמה יש קדמי ובתראי. קודם למדנו שבתשע הראשונות זה נקרא קדמי. בעקדה זה בתראי, זה האחרון שהוא נהיה שלם. עכשיו אנחנו אומרים שבתוך מעשה העקדה עצמה יש אברהם קדמי ויש אברהם בתראי. מה הפירוש? בשעה ששמע את הציווי הראשון והסכים לקיים אותו, עדיין זה לא קיום שלם. למה? אולי מחמת הכרח הוא עושה כאן, יש לו ברירה. השם אומר לו לעקוד, ואם לא תעקוד, אז הוא יעקוד אותו. אז אין לך ברירה. אז יכול להיות שהוא עושה את זה מצד הכרח, כי נישט ברירה. כי אם לא ישחט את יצחק, יבוא עליו המיתה ממקום אחר. אבל אברהם בתראי כבר היה שלם. כי הציווי השני, שאמר לו אל תשלח ידך אל הנער, הראה לו שאין גזרה, ואף על פי כן הוא רצה לשחוט אותו. מזה רואים ברור וגמור כי שלם היה לשם בבחירה. הוא בחר בחירה טהורה לקיים את רצון השם ב100%. האופן השלישי, טבע האדם נוטה לפריקת עול. בשעה שהתורה פותרת אותו, הוא שמח. שהתורה מחייבת אותו, הוא עצב. אתם מסכימים עם זה? כשאומרים, אין היום תחנון, יש חתן, אתם יותר שמחים או עצובים? אתם רוצים להגיד תחנון או אתם רוצים, בפרט בשני וחמישי? אז זאת אומרת, אנשים שמחים לפרוק עול, הם מחפשים פטורים מעיקר הדין, כוחא דהיתרא עדיף, מחפשים להשתחרר כמה שיותר. אבל אם יש להם חיובים, הם עצבים יותר. לכן, מתחילה כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, לא מצא מקום לפתור את עצמו. כי אילו לא היה שומע מפורש את יצחק, היה מקום לחשוב אולי הוא מכוון על ישמעאל. אבל כשהוא שמע מפורש את יצחק, אין כאן מקום לטעות. נמצא שהוא לא מצא מקום לפתור את עצמו. לא היה לו מקום לפתור, דיבר איתו ברור, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. אין מקום לבלבולים. אז אין מקום לפתור אותו מעקדת יצחק. נמצא שהוא לא מצא מקום לפתור את עצמו. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תשלח ידך אל הנער, אז מה עכשיו? פטר אותו מהניסיון. גמרנו את הפטור, אתה יכול לחזור בחזרה הביתה עם הילד. עכשיו המבחן מתחיל. איך הוא יתנהג אחרי שהוא שמע את הפטור? האם הוא יקבל את הפטור בשמחה יותר מהחיוב? כשהוא אמר לך כך, היית שמח לקיים את רצון הבורא? נגיד שכן. עכשיו שהוא אמר לך אתה פטור, אל תעלה לעולה, אתה יותר שמח עכשיו? או אותו דבר או פחות? מזה רואים אם אתה רוצה לפרוק עול או אתה לא רוצה לפרוק עול. אם יקבל את הפטור בשמחה יותר מן החיוב שהיה לו, קח את בנך, או אם יהיה שווה בעיניו גם הפטור וגם החיוב אותו דבר, מה לי זה, לעקוד לא לעקוד אותו דבר בשבילי. או השאלה אם יהיה אצלו שמחה מן החיוב יותר גדול מן הפטור, שרצונו לעקוד את בנו, להוכיח אהבתו לקדוש ברוך הוא יותר מאהבת הבן.
לכן כשהוא שמע אל תשלח ידך, דחק את עצמו לשחוט אותו כדי לקיים את הציווי של החיוב. אז עכשיו יש לנו ברור שאברהם אבינו הגיע למדרגה של אהבת החיוב, שזה אצלו נקרא חיים. זה החיים עם הקדוש ברוך הוא, לחיות עם הקדוש ברוך הוא, זה לקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. בטל רצונך מפני רצונו. עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא אל תעש לו מאומה, וגם אחר כך היה מצטער על מה שלקח הקדוש ממנו. הקדוש ברוך הוא לקח ממנו את הפועל, עד שזכה כל כך היה מצטער, עד שהביא לו הקדוש ברוך הוא איל, בשביל שיוכל לבצע את מה שהוא רצה מההתחלה. כמו במלאכים, כחום היום הוא יושב, הוא לא מוכן להיכנס, השם מוציא חמה ממנו, לא רוצה, אני רוצה לקיים מצוות הכנסת אורחים, אני לא זז מפה, תמציא לי אורחים, תביא אותם מהשמיים אפילו, אני לא זז, אני רוצה לקיים מצווה, אני לא מוותר על מצוות, לא מחפש פטורים, לא מחפש פטורים, אתה פטור, אתה ביום השלישי, כואב, בן 100, דחילה, כנס, זה מסוכן, סכנת נפושס, וזה אוי אוי אוי, גוואלד, שום דבר, לא רוצה פטורים, לא רוצה פטורים, אז צריך להביא לו איל, צריך להביא לו איל. למה? אומר הספורנו, תקשיבו טוב, למה המציא לו הקדוש ברוך הוא את האיל? כדי שיקיים בעצמו דובר אמת בלבבו, להוכיח שכל מה שהיה לו בלב היה אמת לאמיתה, כוונתו היה לשחוט את הבן בלי שום פקפוק. אבל עכשיו הוא פטור, הוא לא רוצה לוותר על החיוב, אז איך הוא יבצע את החיוב אם יש לו פטור? בעיה. מה אתה תעשה עכשיו נגד רצון השם? זה גם בעיה. אז השם ממציא לו תמורה בשביל להרגיע אותו, שיוכל להוכיח בפועל שזאת הייתה הכוונה, והוא דובר אמת בלבבו. הרי שכל כך היה ליבו מוכן לקיים את רצון השם בפועל, עד שהמציא לו הקדוש ברוך הוא איל, כדי שלא יישאר בליבו רוח בלי מעשה. ואם הוא היה מרגיש שמחה מהפטור, אל תשלח ידך אל הנער, יותר מן החיוב, קח נא את בנך, אז לא היה כאן דובר אמת בלבבו. זה לא אמיתי, זה נישט בריירה, אבל זה לא אמיתי. ולא היה ממציא לו הקדוש ברוך הוא בדרך נס איל. אם אתה לא אמיתי, השם יעשה לך נס? מה פתאום שיעשה נס? רק בגלל שהוא היה דובר אמת בלבבו וכוונתו הייתה לעקוד, לכן השם עשה נס והביא לו את האיל. האיל הזה המתין מששת ימי בראשית. זה איל שנברא בששת ימי בראשית בשביל זה. אחר מהבריאה עד עכשיו הוא מחכה מתי יגיע זמנו להגיע. ממה שרצה לקיים את הציווי הראשון, אברהם קדמי לא שלים. למה? כי ממה שרצה לקיים את הציווי הראשון, עדיין לא ברור לנו שהוא חפץ יותר בחיוב מן הפטור. אבל אחרי שפטר אותו הקדוש ברוך הוא, ואף על פי כן הוא דחק את עצמו לקיים דווקא את הציווי הראשון, מזה ראיה שחפצו בחיוב יותר מן הפטור. ולכן נאמר אברהם בתראי שלי. זאת אומרת, זאת השלמות האמיתית, כשרואים שהוא רוצה את החיוב יותר מן הפטור. יש כאלה שלפעמים אתה שומע בבתי כנסת, מה קרה? למה לא אומרים תחנות? מה קרה? אומרים לו חוסון. חוסון. אבל אתה רואה שהוא רצה להגיד, הוא מתעניין. יש אנשים, אל תשאל, יכול להיות שיש פה טעות, בסוף עוד נגיד תחנון. אז אל תשאל. מה אתה שואל? מה אתה לא מאמין לחזן שהוא יודע מה הוא עושה? מה אתה שואל? זהו. אז צריך לראות. פה רואים שאברהם אבינו מחפש את החיוב יותר מן הפטור.
אבל תקשיבו עוד דבר, אף על פי כן, מצינו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, אלמלא בא הקדוש ברוך הוא בדין עם אברהם אבינו עליו השלום, לא היה יכול לעמוד בתוכחתו. נו, אחרי שאומרים שהוא כבר שלים, עוד הקדוש ברוך הוא אם היה בא איתו בדין, על פי מידת הדין, עוד היה מוצא ליקויים במעשה העקדה. איזה ליקוי יכול למצוא לו? מה לא בסדר? אחרי שהסברנו בשלושה אופנים, למה הוא כן בסדר, למה הוא שלם, והזוהר אומר שהוא שלם, אז מה עוד יכול? בשעת מעשה העקדה זלגו עיניו דמעות. וכבר יש מקום לתבוע לפי הכרתך, אברהם אבינו, מה יש מקום לדמעות הללו? אפילו שהם לא עיכבו את השמחה הפנימית, כי עין במר בוכה ולב שמח, הלב שמח לקיים מצוות השם, אבל דמעות ירדו, אז יש פה 1 מ-1000 מקום לתוכחה. יש פה עדיין, אתה עדיין מחובר באהבת הבן עם הגוף. הנה, הדמעות ירדו. אבל יש ללמד זכות, יש מי שמפרשים שזה היה ציווי של הקדוש ברוך הוא. והוא עמד גם בזה. במה? אמרנו שהשם אמר לו, קח נא את בנך, להאהיב את יצחק עליו עוד יותר. הוא אומר, אני רוצה שאתה תקריב אותו לא כאכזר, אלא כאוהב, כי זה בנך, זה יחידך, זה אשר אהבת, זה יצחק. זאת אומרת, אני הולך לבקש ממך שאת הכי אהוב שלך אתה הולך לעקוד. ככה אני רוצה שתעקוד אותו. שבעת העקדה אתה תזכור שזה בנך, יחידך, קיבלת אותו אחרי 100 שנה, והכל, והוא תלמיד חכם, וכל העולם עומד עליו, והכל. ככה אני רוצה, ככה קח אותו, ככה ועלהו לעולה, ככה. אז בשעת העקדה, אני רוצה שלא תעשה מעשה שחיטה, כאילו אתה עכשיו בברבקיו, שוחט איזה עגל, אלא עם כל האהבה. אז ההתבוננות של אברהם, את מי אני הולך לעקוד? אז זה מוריד דמעות, אבל עם לב שמח. זאת אומרת שלא יהיה, אתם שומעים דבר כזה, לעבוד על שתי פאזות כאלה שהן ניגודיות כאילו. שמח שאני מקיים את רצון הבורא ואני עוקד את האהוב לי ביותר, והאהובו של עולם. בלי יצחק אין עולם, אין המשך, אין עם ישראל, אין כלום. אז זאת אומרת, צריך הניסיון, לא, טוב הוא אמר לי, גמרנו, בשבילי עכשיו הוא כמו בהמה. מרגע שהוא אמר לי שהוא חייב מיתה, כמו שאמר לאברהם, שמע בקולה, אז הוא גרש את ישמעאל. כתוב ויאהב אברהם את ישמעאל, וחרה לו שהיא מבקשת ממנו לגרש את האמה ואת בנה, אבל השם אמר לו שמע בקולה. אז איך הוא עשה? כתוב שהוא גרש אותו, לא ליווה אותו, לא אמר לו מה אני אעשה, הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא ניחם אותו, לא פייס אותו, ממייה וקצת לחם ותעוף מפה. איך התהפך מהאהבה, איך יכול לבצע את זה? כי ככה השם אמר לו. מה היא ביקשה? גרש את האמה. גרש, אז צריך לשמוע בקולה. אז אנחנו עושים גירוש, צריך לבצע גירוש. אז הוא יכול אברהם לשחק עם המידות שלו איך שהוא רוצה. זאת אומרת, אומרים גירוש, אין אבא. אז הוא יכול לנטרל ברגע את האהבה, והוא מגרש אותו כעובד עבודה זרה, כשופך דמים, ככולי. זהו, גרש, מגרש. מבצע בדיוק מה שהשם אמר. ופה מה הוא אמר לו? קח נא את בנך, את יחידך, ככה תעלהו. עם כל האהבה. לא שזה כמו הגירוש של ישמעאל. העלהו, הוא חייב בדין, תוריד אותו. לא, עם כל האהבה. וגם שמח. ושמח שאתה מקיים את הציווי. יא בבא, אתם מבינים מי זה אברהם אבינו? וואי. איפה נמצא כאלה, יא בבא. זהו. אז אחרי שלמדנו את זה, אנחנו מבינים מה זה אברהם שלים.
אברהם שלים, האדם הגדול בענקים נאמר עליו. האדם הגדול בענקים, אברהם אבינו. ואנחנו מזרעו. יאללה, שיהיה לנו קצת מאברהם אבינו. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, אחר כך יצחק, אחר כך גם יעקב. רבי חנניה בן גד שאומר, עשו הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל לפי כוח רבנו תורה. שנה אמור אדוני למען גוי יגדיל תורה